אדם צריך להילחם כל ימי חייו על האמונה. כשאדם נלחם כל ימי חייו על האמונה, אחרי 120 שנה שייכנס לקבר, יקבל תעודה שהוא מאמין. הוא קיים אמונתו לשני עפר. בגלל שהוא רגיל כל ימי חייו להילחם על האמונה, גם אם תבוא תולעת הוא יגיד ישר תודה. כואב לו משהו ישר יגיד תודה, כי הוא רגיל. והתורה תברח ממנו. והוא לא יירקב בקבר. וזה פסוק מפורש. הרקב עצמות קנאה. רק מי שיש לו קנאה יש לו רקב. אדם שבחי באמונה הוא לא מקנה באף אחד. הוא שמח בחלקו. כל היום אומר תודה. הוא שמח בחסרון שלו. רק מי שיש לו אמונה אין לו קנאה. הוא שמח בחלק שלו. תדעו לכם, אדם לא יכול פתאום בקבר להתחיל להאמין בשם. אחרי אדם צריך ממש להילחם על האמונה, להילחם. זה העבודה שלנו בעולם הזה. להילחם על האמונה.